נגיד היי. מה קורה חברים? היום נמצא איתי פה גבריאל בפרק 5 של בואו נצחק GTA. מה? אוקיי, ביי. טוב, אז הוא לא יהיה איתנו היום. סליחה, אוקיי, אני תקוע בתוך מים. רגע, חכו, אני מפעיל פה משהו. רגע, אני מחפש פה, כאילו אני מצאתי. שיט. אני לא כתוב בכלל שמדובר בנסיעה אחורה. Say I'm a disgrace to society. אני כמעט תמיד שוכח שאנחנו מצלמים. וגם יהיה לי טיפות, רק שיהיה בטלפון, בגלל זה גם שומעים כל הצפצופים וכאלו. בגלל זה שכחתי להסביר לכם. ליאל, יש לך רעיון מה אני אעשה? ואם אתם רוצים שיהיה אינטרו לערוץ, אז אני לא יודע ממש איך, כי אני מצלם דרך הטאבלט שלי, אני לא יודע איך לגרום שיהיה אינטרו, ואין לי את העצירות וכאלה. השירים. אוווה, זכויות יוצרים, חייבים להפעיל את זה. חשבתי שראיתי שם משהו.
אני לא רוצה שהוא יביא לי כסף. פשוט רוצה לעשות משהו. ובקשר לאינטרו אתם יכולים לכתוב לי בתגובות איך עושים את הדברים האלה. ויכול להיות שאני מתחיל סדרה חדשה של מיינקראפט או במחשב או באקסבוקס, רוב הסיכויים שבאקסבוקס. אבל לא בדיוק עכשיו. למה? לא, כאילו במה לשחק. וואי, איך שכחתי להגיד משהו. איך אני תמיד שוכח את זה, כי אני עושה את זה סטנדרטי ופרקים כאלו רגילים. והערוץ שלי לא כזה מצליח, חוץ מהערוץ הישן שהגיע אליו בסרטון הראשון שלי, בערוץ הישן שלי הגיע אליו 222 צפיות בסרטון הראשון שלי בערוץ הישן שלי, וזה רק מתחיל ועולה ועולה ועולה. הראשון. וזה היה יחסית לפני הרבה זמן, כי אמרתי הערוצים שלי לא כאלו מצליחים. וואו. וואו. קבל. נו מה? לא יודע. מה זה לא יודע? תצלם בטלפון שלך, נו. אבל אני לא יכולה להעלות את זה. אז תשלח את זה לעצמך. איך אני אשלח את זה לעצמי? אני ניסיתי במיליון אלף דרכים, לא הצלחתי. נקרא לזה מטיילים עם רכב. אבל כן, התחלתי לתת שמות לפרקים שלי. לזה נקרא מטיילים עם רכב. אתם חושבים על מה שאני חושב? כי אבל כדי לעשות את זה, אם אתם חושבים, אז כדאי שאף אחד לא יראה אותי. ומתי שאני מתכוון שאף אחד לא יראה אותי, שכולם יראו אותי. כמו כשאומר ירייה, כולם זה יהיה. הנה אתם רואים? ואיך שכחתי את זה? אוקיי, את המשחק, את הדבר הזה אני לא שומר. אין לי כוח לבזבז כסף, גם ככה אין לי אצלו הרבה כסף. טוב, אחותי ממש רוצה את האייפד,
את הטאבלט שלי, אז יאללה ביי. ביי.